חברות וברוכות הבאות לעוד סרטון שלי. אז היום יצאתי עבורכן את המדריך ללוק עיניים הזה שעליי לכבוד הקריסמס, נובי גוד או השנה האזרחית החדשה. אז אם בא לכן לדעת איך יצאתי את הלוק הזה שעליי, פשוט תמשיכו לצפות. לכל הלוק אני משתמשת בפלטה הזו של ג'יימס צ'ארלס בשיתוף עם מורפי. זאת פלטה שאני מייעדת אותה לפורים וללוקים ככה מעניינים, מורכבים וצבעוניים, וזה בדיוק היום בשבילנו לעשות את זה. אז קודם כל אני מתחילה בגוון הזה בפלטה, ואני מתחילה להניח אותו בשקע של העין. ואני גם קצת יוצאת איתו החוצה. עכשיו אני מערבבת את שני הגוונים האלו. הכתום הזה והכתום הזה, זה מין כתום קורלי וכתום רגיל, ואני מטשטשת אותם כלפי מעלה. את החלק של הקריס, איפה שבעצם השקע של העין, אותו אני, את החלק העליון שלו אני מטשטשת למעלה. אני לא רוצה להתפזר איתו יותר מדי, אני גם לא יורדת איתו למטה, שימו לב, ויוצאת החוצה. לאחר מכן אני משתמשת בגוון הצהוב הזה, ביחד עם הכתום הזה שהשתמשנו בו קודם, ועולה על הגוונים ששמתי את הכתום. אני בעצם עולה על הכתום ועולה טיפ טיפה מעליו. עכשיו אני עוברת למברשת שהיא קצת יותר מדויקת, אבל שאפשר לטשטש את השקע. תראו, המברשת הזאת יש לה מין קצה מחודד, אבל היא עדיין יחסית פתוחה. אז עם הקצה המחודד אני הולכת לטבול בצבע אדום, בצבע האדום הזה, והולכת להכניס אותו בשקע של העין. רוצה להעמיק את הצבע בשקע. ויוצאת כמובן החוצה. אני ממש אהבתי את הלוק הזה, למרות שהוא סופר דרגיסטי ופורימי, אבל אני אוהבת לפעמים להשתגע קצת עם צבעים. אני ממש מקווה שתאהבו את הסרטון הזה, כי זה גם משהו שאני לא עושה בדרך כלל. בטח שלא, שזה לא בפורים. אז תעדכנו אותי בתגובות אם אתם אוהבים מפורים משוגעים כאלה וצבעוניים, כי אני חושבת שזה יכול להיות ממש ממש מגניב. הפלטה הזאת יכולה לאפשר לנו לעשות המון המון דברים, שזה תמיד תמיד כיף. כי אמנות זאת אמנות, חברים. היא יכולה לבוא בכל כך הרבה צורות, בכל כך הרבה דרכים. עכשיו אני מחכה קצת עם האזור העליון, אני רוצה לעבור לחלק של האף עצמו. אז אני משתמשת קצת בקונסילר, ממש טיפה. לוקחת מברשת סיליקונית כזאת, זו מברשת של ביוטיקר מאוד מאוד פשוטה, ואני שמה עליה ממש טיפ-טיפה קונסילר, טיפה קונסילר. אני לא עושה ממש קאט קריס, אני פשוט רוצה שהצבע הירוק ידבק לי בצורה אינטנסיבית. אני מורידה אותו קצת על גב היד, ותופחת על האזור הזה. אני עדיין רוצה שייצור לי תשלובת, לכן אני לא עושה קאט קריס. אני הולכת לשלב בין הירוק לבין האדום. אני לוקחת מברשת דחוסה כזאת, זה לא משנה איזה מברשת, פשוט שתהיה דחוסה שאתם יכולות לדחוס איתה את הצללית על גבי האף-אף. ואני מתחילה עם הגוון הירוק הבהיר הזה הקיצוני בפלטה, ואני מניחה אותו על המסגרת של האף-אף. זה לא על הקריס, זה ממש על האף-אף עצמו, ונותנת אזור. את האזור האמצעי אני משאירה אותו ערום או ריק. זה ייתן לי בסיס ירוק ואינטנסיבי לקראת הירוקים הבאים שאני הולכת להניח עליו, ואני מטשטשת טיפה לכיוון השקע. לוקחת אותה מברשת כמו מקודם, קצת מדייקת את האמצע ונכנסת לזווית הפנימית עם שאריות מהקונסילר. אפשר לעשות את זה גם עם ספוגית. פשוט טיפה להרטיב את האזור. ועם האצבע, עם צללית ירוקה מבריקה, עם הצללית הזאת,
מיישבת את הצללית. אני לוקחת מברשת שהיא קצת יותר מדויקת או עם קצה יותר מחודד ומשתמשת בגוון הירוק הכהה הזה ואני מכניסה אותה בזווית החיצונית של העין ודוחפת אותה כזה קצת פנימה וקצת למעלה אבל לא ממש נכנסת לקריס, לשקע, אלא פשוט מטשטשת את הזווית החיצונית ונכנסת פנימה. שימו לב שאתם מפדרות טוב טוב את הפנים לפני, למה יהיה לכם מלא פול-אוטס. אז אני פשוט לוקחת את המברשת שלי ומעיפה הכל. ככה שזה הכי טוב. עשיתי בייקינג לפני, אז זה סגר לי את הפינה. עכשיו אני משתמשת בגוון הזה בפלטה, הבהיר הזה. צבע השמפניה כזה. ושם אותו בזווית הפנימית של העין. קצת נכנסת פנימה, אבל לא יותר מדי, אבל כן נותנת אינטנסיביות של צבע בזווית הפנימית. שאריות אני שמה על עצם הגבה. צריכה לחזור לצללית, למברשת הזו, שיש לה את הקצה הטיפ-טיפה מחודד הזה, ואני משתמשת בצללית בגוון בורדו. לחבר בין הירוק לבין האדום. כמה שאתן מרגישות לנכון. אני רואה שאני רוצה קצת להוסיף עוד מהכתום ומהצהוב, אז אני קצת מוסיפה למראה שקיעה הזה. עכשיו אני עוברת למברשת שהיא שטוחה כזאת. מברשת צלליות של מורפי שטוחה. המספר שלה זה M432. ואיתה אני בעצם תוחמת את הקו התחתון. אני מתחילה עם הצללית הראשונה שהשתמשנו בה לשקע, ומעלה אני משתמשת בגוון האדום אחר כך. וכמובן מחברת לזווית של היציאה. עכשיו עוברת לגוון האדום, כמו שאמרתי קודם, ומטשטשת גם אותו. בדיוק באותה צורה. לוקחת את המברשת עם הקצה המחודד ומרככת את החלק התחתון ומטשטשת כלפי חוץ. לוקחת עיפרון אדום, זה ספציפית של פלורמר, אבל יש לי כל מיני עיפרונות אדומים, זה לא מאוד מאוד שינה לי, ואני פשוט מורחת אותו בקו המים התחתון. כאן אני מתקדמת לאייליינר. משתמשת בפריימר לריסים של פלורמר ומורחת אותו בנדיבות כי אני לא הולכת להדביק ריסים. אני יודעת שלא כל אחת רוצה להדביק ריסים, זה לא מתאים לכל אחת, והפריימר לריסים זה דבר שהוא מאוד מאוד מקל על התהליך ומאפשר עדיין לקבל מראה של עיניים מאוד פקוחות ומראה של אפקט הדבקת ריסים. גם בפף התחתון. ניתן קצת לפריימר לריסים להתייבש, ובינתיים אני אשים שפתון. אני חושבת לשים שפתון אדום. אני משתמשת בשפתון של גולדן רוז בגוון 14, זה מין אדום קטמטם כזה שהתכתב לי עם כל הלוק של העיניים בחלק העליון של הטשטושים. כשהשפתון עוד עדיין רטוב, אני משתמשת בצללית בגוון רוז גולד כזה, תראו.
ותופחת בשפתיים. טוב, אני חייבת לשים את המאסקרה בשביל לקבל מראה מושלם. וגם בעפעף התחתון. אני חוזרת לאיילינר. מלכלכת איתי את הקו החיצוני של הריסים למראה דרמטי יותר. אני מוסיפה טיפ טיפה מהגוון השחור עם הגוון הזה ביחד, ונכנסת בזווית החיצונית מעל האיילינר ונכנסת פנימה. מראה כזה חתולי. נוסיף קצת שימר מהפלטה הזו של גולדן רוז, לתת גלו לכל מה הסיפור שקיים פה. הרבה גלו. זה שנה חדשה, איך להפציץ. וואי, איזה יפה. זה ללא ספק לא איפור יומיומי, כן? זה ממש איפור חגיגי. וקצת סומק כמובן. וזהו. נכון שהוא סופר מוגזם ודרגיסטי אפילו הייתי אומרת? אני ממש אוהבת את זה. אני אשמח מאוד לדעת אם אהבתם סגנון כזה של סרטונים של איפור שהוא קצת יותר צבעוני, קצת יותר מאתגר. אז אני מאוד מאוד אשמח שתכתבו לי גם בתגובות לגבי הנושא הזה. מוזמנות להצטרף אליי לכל הרשתות החברתיות שמופיעות כאן על המסך, וכמובן גם להצטרף אליי ליוטיוב ולעשות סאבסקרייב וללחוץ על הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון. אז שיהיה נובי גוד, קריסמס ושנה אזרחית חדשה וטובה לכולם. אני אוהבת אתכן המון, תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!